היום אנחנו פה עם כמה כובעים. יש לנו את פריסקל, העובדים החזקים שלהם. אנחנו פה עם קונגטק, שזה מודולים של אינטל. אנחנו פה עם אסטי, שבאו עם כל המשפחת 32 ביט. ו-NXP, עם הלואו פאוור שהם יצאו ה-LPC 800. התחלנו לרוץ מאוד חזק עם המודולים של אינטל, אבל הרעיון הוא באמת שאתה יוצר פה סביבה על מודול שמאפשרת למשתמש, מה שנקרא time to market, מאוד מאוד מהיר, ויש בזה יתרון גדול שנראה היום שעם הפיתוחים אז באמת צריך ככה השוק די תחרותי וצריך מאוד לבוא עם פתרונות כמה שיותר מהירים ולהציג ללקוחות. אני לא מדבר על הלקוחות שלי, אני מדבר, זאת אומרת, על הלקוחות של הלקוחות שלי. ופה זה נותן להם יתרונות, זה נותן להם יתרונות לבוא מהר עם הרעיון שהם חשבו ומיד להציג את אותו פטנט שהם חשבו עליו. ה-Time to Market זה מה שנותן לך בעצם בהתחלה את לשחק עם המודולים. אז אנחנו רואים את זה גם הרבה אנשים שהם מפתחים מוצרים, הם מפתחים אותם בהתחלה עם מודולים רק כדי לראות עם, בין אם זה התכנות, או בין אם זה משהו שהתכנות ובר ביצוע, לבין אם זה משהו שבוא נראה איך השוק מקבל אותנו. זאת אומרת, אם זה משהו שוואלה, זה תפס, אז עכשיו, אוקיי, בוא נראה איך אנחנו מוזילים את העלויות ואיך אנחנו משנים את זה. ואז עוברים מהמצב של המודול לצ'יפ.